أهلا بكم المشاهدين والمشاهدات الأعزاء. ننتقل إلى الموضوع التالي، إذ تم مؤخرا افتتاح أول مركز لجمعية بيتخون ليف في المجتمع العربي، وذلك في بلدة الريني. وقد جرى حفل افتتاح المركز بحضور مدير عام الجمعية إيلي كوهن، ورئيس مجلس الريني المحلي جميل بصول، ومدير دائرة المجتمع والشبيبة جلال صفدي. وتسعى الجمعية إلى تقديم المساعدات لعائلات مستورة ولأطفال ولغيرهم. عن نشاط هذه الجمعية وتحديدا عن نشاط فرعها في الريني نريد الحديث مع ضيفنا في الاستوديو مدير الجمعية إيلي كوهن. باروخ هبا لأولبان. مرحبا نمتعين. קודם כל בוא תסביר לאנשים, לצופים שלנו, מה זאת עמותת ביטחון לב? ביטחון לב. ביטחון לב. ביטחון לב זה עמותה אולי הכי גדולה בישראל, שפועלת כדי לקחת משפחות, לטפל בהם ולדאוג שהם ייצאו מחיים של עוני לחיים של רווחה כלכלית. אנחנו גם מחלקים מזון בכל הארץ בהיקפים מאוד מאוד גדולים של מאות מיליוני שקלים כל שנה, גם מפעילים מרכזים למיצוי זכויות, גם מפעילים תוכניות ששמות אנשים בתעסוקה. מיצוי זכויות מהמדינה. נכון, כאשר לבן אדם מגיע... מהביטוח הלאומי בעיקר. בדיוק. כן. כאשר מגיע, אנחנו יודעים שיש הרבה מאוד מגבלות שונות שלא מאפשרות לאוכלוסיות למצוא את הזכויות, כן. אז אנחנו מלווים אותם עד למיצוי של הזכויות בפועל, גם לא בהמלצות. אנחנו לא ממליצים למישהו תכתוב מכתב, אם צריך לכתוב מכתב, כותבים איתו את המכתב. כן? אנחנו לא אומרים לו, לך לביטוח לאומי, אם צריך ללכת, אנחנו הולכים איתו לביטוח לאומי. אנחנו עושים איתו ממש את הפעולה. מי עושה את זה? מי עושה את מתנדבים? אנחנו בפתחון לב, גם צוות של עובדים, יש לנו צוות מקצועי של עובדים, ומאחוריו צוות מאוד גדול של מתנדבים, שפועל בדיוק בדברים האלה. כן, מי הקים את העמותה הזאת ומתי? העמותה הוקמה על ידי שורה של אנשי עסקים בישראל לפני למעלה מ-25 שנה. כמו שאמרתי, אנחנו פועלים ממש בכל הארץ, מצפון לדרום, ונותנים סיוע לכל מי שצריך. ראינו, כשאתה התחלת לדבר, ראינו תמונות על המסך, זה היה מהטקס לפתיחת המרכז שלכם ברני. למה דווקא רני? אני אגיד לך, אנחנו תמיד עבדנו גם עם המגזר הערבי כחלק מהפעילות, כי התפיסה שלנו בארגון אומרת שאנחנו עוזרים למי שצריך, כל עוד הוא גר בתחומי ישראל, אנחנו עוזרים לו. וכשהלכנו לפני שנה והתחלנו לעבור בין הראשי רשויות במגזר הערבי, אמרנו שאנחנו רוצים לפתוח מרכז ברשות ערבית. כן. וכשישבתי עם ראש המועצה, עם ג'מיל בסול, כבר לפני שנה וחצי, הוא אמר לי, המרכז הראשון שיפתח, ייפתח פה בריינה. אמרתי לו, אם הצוות שלכם יעבוד הכי מהר, אז באמת ככה יהיה. ובאמת הצוות בריינה פעל איתנו בשיתוף פעולה, כל האנשים, סגן ראשר ומי שחזיק תיק הרווחה וכולם פעלו איתנו בצורה מאוד טובה ואיכותית, וככה פתחנו את המרכז הראשון, ואנחנו מתכוונים בשנה הקרובה לפתוח עוד 5 מרכזים כאלה בחברה הערבית, ברשויות ערביות. מה אתם עושים במרכז הזה? מה בעצם המרכז הזה, למה הקמתם אותו? המרכז הזה הוא נותן מענה בכמה רמות. קודם כל הוא נותן למשפחות הנזקקות שמופנות עלינו מהרשות סיוע במזון. כל שבוע חבילה של מזון שמותמת גם לצרכים של האוכלוסייה, זה כבסיס. לזה אנחנו עושים את הפעילות של מיצוי זכויות שדיברנו עליהן. מתוך המרכז אנחנו עושים תהליך של מיצוי זכויות שאמור לאפשר לאנשים לקבל את כל הזכויות שמגיעות להם מהמדינה. ובתוך הרשות פועלת גם תוכנית חינוכית שלנו. התוכנית חינוכית שלנו לוקחת בני נוער מכיתה י' 5 שנים. בכיתה י', בכיתה י' א', בכיתה י' ב', ועוד שנתיים אחרי זה. ובסוף 5 שנים אנחנו דואגים שהם יהיו או במקום עבודה שאנחנו מסדרים להם, בתפקידים טובים וחשובים ואיכותיים עם שכר הולם, או בלימודים ככה שבכל מקרה ימצאו את עצמם במקום שהם יכולים להפוך להיות כאלה שממצים את כל הפוטנציאל שלהם. אתם עובדים, יש לכם פעילות לא רק בחברה הערבית, לא רק ברני, יש במקומות אחרים, בוא תסביר לי. בסכנין, בג'לג'וליה, בקלקיליה. אנחנו מפעילים שם. לא, בג'לג'וליה, סליחה, כן. בקלנסווה, באום אל-פחם אנחנו הולכים לפתוח, בזמר. מה אתם עושים בסכנין למשל? אנחנו עושים את הפעילות החינוכית, מלווים את בני הנוער, יש לנו כמעט 150 בני נוער כאלה שפועלים בתוך הפעילות הזאת, במסלול הזה של 5 שנים, וכל שנה אנחנו מוסיפים ונגדיל את התוכנית הזאת. השנה פתחנו 5 מסגרות כאלה, בשנה הבאה אנחנו הולכים להוסיף עוד 16 מסגרות. יהיה לנו בפחות או יותר 15 יישובים פעילויות כאלה של התוכנית החינוכית. אתה רואה את המצב במדינה והמצב הכלכלי ואפילו החברתי, אתה חושב שהעמותות כמו ביטחון לב מחליפות את הממשלה? אני חושב שהעבודה של העמותות חייבת לעשות ביחד עם הממשלה. אף אחד לבד לא יכול להצליח. כל מי שנמצא פה
גורמים ממשלתיים וגורמים אזרחיים והאזרחים עצמם, כדי להצליח צריכים לעבוד ביחד. אם אנחנו לא נעבוד ביחד, לבד אף אחד לא יכול להצליח. זה לא משנה, לא הממשלה לבד ולא העמותות לבד. תגיד, אנחנו חיים כמעט כמה שנים, בעיקר בשנה האחרונה, ביוקר מחייה שכולנו מרגישים את זה בכיס בעיקר. אתם מרגישים את זה, אנשים, יותר ויותר אנשים ניגשים אליכם, מבקשים סיוע? בטח, אנחנו בשנה האחרונה, יש לנו גידול של למעלה מ-30% בפניות החדשות של אנשים. 30%? 60%, וזה אנשים שבעבר לא היו מקבלים סיוע. זה משפחות שמה שנקרא פעם היו מעמד הביניים הנמוך, שעם יוקר המחיה, עם כל מה שקרה, כבר פשוט לא יכולים לעמוד. מתי התחלתם להרגיש שיש עלייה? זה בתקופת הקורונה? מאז הקורונה. מאז הקורונה אנחנו נמצאים בגרף שעולה ועולה ועולה, וכל פעם שאנחנו חושבים שהגענו לאיזשהו סי, פתאום אנחנו מגלים שאפשר להגיע לצערנו למקומות אפילו קשים יותר. ומאיפה, מה המקורות שלכם? מי מממן את העמותה? בעיקר תרומות של הציבור הרחב, של הרבה מאוד חברות עסקיות שאנחנו עובדים איתם, גם תמיכה של המדינה בהיקפים לא גדולים, בערך 8% מהתקציב שלנו מגיע מהמדינה, וגם קרנות פילנטרופיות שתומכות. כל זה ביחד מייצר את הפעילות הגדולה הזאת שאנחנו צריכים לעשות בכל הארץ. תראה, בשנה יש תקופות, כאילו עכשיו אנחנו בתקופה של חופש, לקראת סוף החופש הגדול, אתם מרגישים כאילו לקראת תחילת שנת הלימודים אנשים יותר פונים אליכם, או שזה כל השנה אותו דבר? קודם כל, לפני תחילת שנת הלימודים, אז באמת פונות הרבה משפחות עם ילדים שאין להם ציוד ראוי לחזור איתו לבית הספר. אנחנו עשינו עכשיו מבצע וחילקנו למעלה מ-5,000 ערכות של חזרה לבית ספר, תיקים, עם ציוד, עם כל מה שצריך, כדי שתלמידים שהם השכבות החלשות יותר יוכלו לחזור לבית ספר עם הרגשה טובה ועם חיוך, כמו כל ילד אחר. אז אני בהחלט מאפיין את העונה הזו של, של הימים האלו. אני רוצה לחזור למרכז שלכם ברנה. זה משרת את התושבים רק של רנה או של האזור גם? זה משרת את התושבים של רנה. זה בעצם בשיתוף פעולה עם המועצה המקומית שהקצצה לנו את המקום, שותפה שלנו בפעילות, מפנה אלינו לשם אנשים. למקומות אחרים שנמצאים באזור, אנחנו מגיעים לפעילויות ספציפיות, עם רכבים, שמים שם מזון כשצריך. אבל כמובן, אם צופים בנו פה ראשי רשויות נוספות ורוצים, שמעוניינים, אפשר לפנות אלינו לפתחון לב, באתר האינטרנט שלנו קל מאוד להגיע אלינו, ואנחנו נשמח, אנחנו בהחלט מעוניינים להגביר ולהמשיך את הפעילות שלנו במגזר הערבי. אלי כהן, אתה יודע שהנושא לבקש עזרה, במיוחד בחברה הערבית, זה משהו רגיש, חברתית. נכון. איך אתם מתייחסים לנושא הזה? איך אתם מטבלים בנושא הזה? לעזור לאנשים בלי לבייש אותם. קודם כל, אנחנו שומרים על דיסקרטיות. אנחנו מכירים את הדבר הזה הרבה מאוד שנים. כמו שאמרתי, אנחנו למעלה מ-25 שנה מתעסקים בנושא הזה. ואגב, זה נכון גם בחברה הערבית, נכון, גם נכון. בחברה היהודית, וזה נכון אצל כל אחד. כי כולנו בני אדם. כולנו בני אדם, וקשה לבוא להגיד, אני צריך עזרה, תעזור לי. אנחנו מבינים את זה ורגילים את זה, אז קודם כל, כמובן שאנחנו עושים את הכל בשקט, בצינה, בדיסקרטיות המתבקשת, אבל אנחנו גם דואגים לשנות את השפה. כל מי שמגיע אלינו למרכז סיוע, הוא בא לחנות. אם אתה תיכנס למרכז סיוע, אתה זה יראה לך כמו חנות לכל דבר. עם עדפים, עם מוכר, ואתה בא ואתה קונה את הסל מזון שלך. מה זה קונה? אתה משלם 5 שקלים ומקבל 500 שקלים. אבל אתה משלם, ואתה עושה תהליך, ואנחנו עושים תהליך עם המגיעים, אנחנו מתייחסים אליהם כלקוחות, ובודקים איתם אם הם מרוצים או לא מרוצים, ומה אפשר עוד לשפר, ומה עוד אפשר לעשות, ודואגים שזה יעשה בצורה מאוד מאוד רגישה ודיסקרטית. אם צופה בכלל עכשיו אחד התושבים מרנה, למשל, ורוצה לקבל סיוע, מה עליו לעשות, לאן לפנות? אפשר להגיע למחלקת הרווחה ברשות, הם מפנים אלינו, ואנחנו משם ממשיכים לטפל. אגב, מה ששאלת קודם, על איך מחברים בין הממשלה לבין עמותות, כן. בדיוק ככה. הרשות המקומית היא זאת שצריכה לסדר ולתכלל את כל הפעולה. היא מכירה את התושבים שלה הכי טוב, בטח יותר טוב ממני, בטח יותר טוב מכל אחד שייכנס לעיר, והיא יודעת לעשות סדר ולהחליט מי צריך איזה סיוע, וברגע שמפנים אלינו אנחנו שמחים לסיים. בנית לראשי רשויות, אם הם מעוניינים לפתוח מרכזים בכפריהם, בערים שלהם, יש לך פנייה, משהו שתגיד בסוף הרעיון הזה לצופים שלנו מכל החברה הערבית, מהצפון עד הנגב? אני מקווה מאוד שבעזרת השם עד שנה הבאה אנחנו נפתח עוד 5 מרכזים חדשים של פתחון לב ביישובים בחברה הערבית. עם ראשי רשויות שאנחנו כבר עובדים איתם על הדבר הזה בימים האלו.
אני רוצה להודות לך, אלי כהן, המנכ"ל של עמותת ביטחון לב. אלי כהן, מדיר ג'מעיית ביטחון לב, לתפתחת מרכזן חדיתן في בלדת ארן. שוקרן ג'זילן, שוקרן. תודה.